איפה שרבי ושרון? יש שרמוט אותי, אני זיין אותו. בטח באזור, נו, ואתם ללכת לאוטו, הם יבואו. סנמק, הם תמיד עושים את החרא הזה! הנה אתם דפוקים, איפה הייתם? תודה רבה באמת, קוצים אמא שלכם. כמה זמן? איפה הייתם? למה מה הלחץ? מה הלחץ? אתם יודעים שיש לי תוכניות ואתם כל פעם מכוונים לי אותם מחדש. מה זה שרון, כמה שתי? תסתכל על עצמך, גמור. עזוב שטויות! קבעת עם הזאתי שלך דייט? איזה דייט הורסי, אז אני מפחד שאבא שלו יפליק לו מחוגה כי הוא שתה. מה אתה דואג? הוא אומר, חצי שעה אנחנו נקמת. תגיד את זה עוד פעם, שרמוטה! די תגיד את זה עוד כבר, פעם! יש סקוסיות, די כבר, תצטרף בפגז. לא מקום לי הראש במשימה הזאת. בוא נלך כבר לאוטו. תגיד, אתה בטוח שאתה יכול לנהוג בכלל? בדיוק אחי, מה יש לך? אבל ראיתי אותך שותה. רק אחת, נו. טוב, אתה יודע מה? לא אכפת לי. רק הפרה עליך, תיסע רגוע, אני עוד שנייה מקיא. אחי, אני נוהג טוב. תעצור שנייה בצד אחי. איזה נהג טוב? תעשה לי טוב, אתה נוהג כמו זה ערבי. אני גם יודע שעברת טסט שביעי. לא, סתום את הפה, תגיד אתה שאני מסיר אותך, גמור. יאללה, נעצור לי שנייה בצד אחי, אני צריך להשתין. אתה לא ממהר למאי או משהו? מה יש לך, מה אתה ילד? חכה 5 דקות תשתין בתחנת דלק. תקשיב, יא חתיכת שרמוטה, אם אתה לא צריך עכשיו בצד, אני שולף את הזין ומשתין לך ברכב, סבבה? טוב אחי, עושה לך בצד. אלכס, אתה רוצה שאני אחזיק לך את היד? איך תזדיין? שומעים? בואו נעשה לו קטע רגע. מה אומר, שרון? אני מת, הוא נרדם. שים גס כבר, שים. ירין, אבל יא בני זונות! חכו רגע! סמק, שרמוט אותו. לא, רק לא זה עכשיו, לא! פאק! זונות! كمين علي ظهر بكره سيد اخي بطفل لك بعدين يلا باي ما توسع كان اخي Do you speak English? I'm not from here. My Hebrew is קצת. I'm Luis. Nice to meet you. Oh, nice to meet you too. I'm Alex. So, where are you? I'm from Romania. Yeah, Romania. And you? I'm from Nahl. You heard about it? The gas station. You can stop me there. It's okay. No problem. I'm also need to show my gas, so I can come with you. Don't worry. That's good.
יום גבר, תקשיב, יש מצב אחי, אני מבקש ממך טובה, אתה מציל אותי שנייה? תקשיב, לקחתי פה טרמפ עם איזה ערבי, אני לא יודע, אני לא יודע אם הוא פה, מקווה שהוא הלך אחי. ונדפק לי הפלאפון, אנחנו שרמוט, יש מצב, תביא לי שיחה דקה? כן, בטח. תודה גבר. איפה אתם, יא בני זונות? תגיד לי. לא יודע, לא יודע איפה אני בכלל. גבר, איפה אנחנו בכלל? זאת נחף. אחי, לא מצחיק, אני ליד נחף, לקחתי טרמפ עם ערבי. בוא לקחת אותי, ירין. הלו, ירין. ירין. בן זונה. נו, אז שמעתי אותך מדבר בעברית. יעני, אתה מדבר בעברית, לא? לא, תשמע אחי, זה פשוט קצת מפחד. אני רגיל לזה. הכל טוב. תשמע, אני מצטער אחי. אתה מצטער. על מה? זה לא הרגשות שלך? אחי, זה לא כמו שזה נראה, פשוט... שמע. כל המשפחה שלי שירתה ומשרתת בקרבי. ואני אישית, בוגר יחידת עילית, אז אין לך מה לחשוש. יעני בסוף, אנחנו באותו הצד. תשמע אחי, תגיד. אני אסביר. למה אתה צריך להספיק את הזכה? אני שזה יישמע הזוי, אבל... בחורה אחי. מה אתה רציני אחי? ואמא שלך? כל זה בשביל בחורה? הזוי? דפוק, אה? קלטתי אותך, רומאו. בוא, אני אקח אותך לבחורה שלך. לא הבאת ארבעניים? יצא לי לשמוע אותו בטירונות, ומאז הייתי קבוע, לא מפספס שום הופעה. קצת שונה מהשירים ששמת קודם, לא? מפתיע, לא? מפתיע. אוי, לא עכשיו, יא אללה. תגיד, איך קוראים לה? מה היה? מה היא עושה כל כך מוקדם? אבל האמת אמורה לצאת עם הכלבה שלה לטיול. אמרתי נפתיע אותה, לא יצא מזה משהו. שמע, כרמל קילומטר מפה. אז עזוב את הרכב, אני אסתדר עם זה. בואו נלך. אולי נספיק לפני הזרחה, בוא. בוא מפה. אתה בטוח שאתה יודע? פרשת בטס. וואי לואיס, מה זה הקור הזה? הכל בראש אחי, הכל בראש. לואיס! אתה רואה את זה? בוא, יש שם מישהו, בוא. אהלן, מה נשמע אדוני? בוקר טוב אדוני. בוקר טוב. מי אתם? אני אלכס, נעים מאוד אשר. וזה לואיס. לואיס הוא... חבר שלו. אוקיי. רוצים לשתות קפה? אני בדיוק מכין קפה. האמת שהיינו שמחים, אשר, אבל אנחנו די ממהרים. האמת שאני חייב להגיע לכרמיאל עד הזריחה והמצב לא לטובתי כמו שאתה רואה. למה?
למה אני צריך להגיע? הבנתי. בגלל בחורה. עלית עליי. האמת, אשר, זה יישמע קצת מוזר, אבל יש סיכוי שאני אוכל להשיל את האופניים שלך? פשוט אני ממש חייב להגיע ואני אחזיר אותם, מבטיח. אוקיי, אבל כדאי לכם לנסוע לפני הזריחה. מקווה שנספיק להגיע. תודה רבה לך, אשר. תודה אשר. לגבי הקפה, תעשה לי פעם אחרת. אני אשמח. תודה. ביי. זאתי אחי? זאתי. אז יאללה, לך אליה. יאללה, יש לי את זה. מה נשמע מאיה? אלכס, מתי אתה עושה פה הליכות בבוקר? באמת שזה חדש, עכשיו התחלתי. נהיית ספורטאי, עבודה נרח של הסיגריות. את יודעת, חלק מהספורט. בולט לב רע. מי זה ההוא ששם? זה? בואי נגיד שזכותו אני פה היום. נשמע חבר אמת. כן, זה נכון. טוב, תשמע, אני חייבת להמשיך ללכת. ביולוגיה וקאי, אתה יודע. אתה רוצה לבוא? כן, בטח. בוא. חכה, שכחתי להביא לך משהו. קח אחי. לפחות מישהו שישן אותו. שמע, לואיס, שינית לי את החיים, בן אדם. מקווה שניפגש שוב. פגש, אל תדאג. יאללה, יש לי גאה. הלילות ארוכים, בלי לדעת למה, בורחת ואין רודף. עד מחר, עוד מעט, ילד רץ אלייך, מחבק אותך. נקיף את הפארק, רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים